אז מה קורה חברים? כאן The Watcher, והיום אנחנו בסרטון עוד פעם קונטר סטרייק גלובל אופנסיב, בגלל שראיתי שהיה די הרבה צפיות ודי הרבה תמיכה על הסרטון קונטר הקודם, שהוא כבר עבר את 20 צפיות, שזה משהו די טוב. אני די מאושר, ואנחנו ערוץ מתחיל, ככה שזה די טוב ואני שמח מזה. אני הולך לעשות פה קומפ סולו, לאחר שבמשחקים האחרונים שלי יש לי רצף של 4 ניצחונות, ובמשחק האחרון עשיתי טקו. אבל לפי מה שהבנתי, יש לך אפשרות, גם אם אתה הפסדת, יש לך בעצם אפשרות, יש לך אפשרות עדיין לעלות. וזה מה שאני הולך לנסות עכשיו. וכן, עליתי לסילבר אליט, כמו שראיתם בסרטון האחרון, קטעים מצחיקים עם ארז. הייתי סילבר 4, ועכשיו אני סילבר אליט, שזה משהו שממש כיף לי. מתחיל לעלות רנקים. המטרה שלי זה להגיע לגולד נובה. יש כאלה שהסתכלו על הסרטון הזה ואמרו, אני יכול להיות גולד נובה, זה קל. אבל כן, אני הייתי הרבה מאוד זמן סילבר 1 ולא הייתי כזה טוב, ועכשיו אני די התחלתי לשחק טוב כי קיבלתי את המחשב החדש. אני מניח שהתחלתי לשחק טוב. בוא נגיד רק שזה לא חלק מזה, סבבה? ואנחנו ניפגש בתחילת המשחק. חש! אני מת. יש לנו נשק טוב? משהו? לא! בוא נחכה שהוא יהרוג אותו. Oh my fucking god, sorry man, sorry, 76 in 3. It's very low, it's very low. One meat. Nice. City. Mid. מה? אין מצב. אני פאקינג נוב. Oh, nice, okay. אוקיי. זה היה ראונד די טוב, אני מניח. אני ממש מקווה שהם יעשו סרנדר. בבקשה! מנה. Look at my one tap. Fuck, good. הם פשוט כל כך חופרים. אינפו? Maybe long, yeah. וואו. Yes, I still have kill. שלום. איזי פיזי למון סקוויזי. Yeah. I help. וואט? טוב, זהו, אני פורש מקונטר סטרייק. נו. פליז, נו. He's professional player. Yes, look. 4-3-3. מה? לא מאמין. אני לא מאמין. Okay, what? וואו, הוא פגע בי. אני לא יודע. What the heck behind? וואו! He will defuse. Will defuse.
You lose. You are very bad. Very bad. You lost our defeat. What? We just won the round. I didn't saw. לול. שחקן שלהם יצא, וזה נותן להם את האפשרות גם להיכנע. Okay, be clear. I plan to cover me, please. וברגע שקבוצה אחרת נכנעת, זה פשוט כל כך טוב בשבילך. זה בערך כמו 2 ניצחונות רצופים בשבילך שמישהו נכנע. זה מדהים, ואני ממש רוצה את זה עכשיו. אני מת לעלות. זה יכול להיות המפתח שלי לעלות רנק. Please, guys. Okay. Please. קובי. מה? אני לא. He's 2 HP. 2 HP. Yeah. אם הם עושים סרנדר, אני פשוט אהיה כל כך מאושר. Yeah. אוקיי, אז זהו סוף הסרטון חבר'ה. אני ממש שמח לכל מי שהגיע עד כאן בסרטון. אם הגעתם, נהניתם, תשאירו לייק, תגובה איך לשפר את הסרטון. ואם אתם חדשים ונהניתם מהסרטון הזה, תשאירו בסאב, זה אומר בשבילי המון. הסרטון קונטר סטרייק האחרון שלנו הגיע מעל 25 צפיות, ובשבילי זה באמת אומר הכל. זה באמת כל כך משמח אותי, ובערך 2 לייקים, שזה גם די הרבה בשבילי. אני ממש שמח שאתם נהנים מהתוכן הזה. אם לא, תרשמו לי בתגובות איזה תוכן אתם רוצים שאני אעלה. אני ערוץ חדש, אני לא יודע, תעזרו לי למצוא את הכיוון שלי. כן, ועוד משהו, אני יודע שהסרטון של היום זה לא היה פול גיימפליי של קונטר סטרייק גלובל אופנסיב של הקומפ הזה, בגלל שלא רציתי להעמיס עליכם באותו סרטון. בסך הכל אני מנסה ליצור פה סדרה די כיפית של Road to Gold Nova. Gold Nova זה הרמה שאני רוצה להגיע אליה, שמשהו שאני עובד עליו די הרבה זמן. אני שיחקתי עוד משחק, הקלטתי אותו, אבל הפסדנו ואני לא מצליח להוציא ממנו את הקטעים הטובים. לכן אני אמשיך עם הסדרה הזאת, וכנראה שנצטרך לנצח שוב ושוב. אז אני רוצה לומר לכם עוד פעם תודה רבה שאתם צופים בי, ואל תשכחו אף פעם, I'm watching you.